רפואה, זיווג, הגון ופרנסה ותשובה שלמה מהרה. אנחנו ממשיכים בחלק ההנהגה, חלק ב', מי ראוי להנהיג? אמרנו שאין הקדוש ברוך הוא נותן גדולה לאדם עד שבודקו בדבר קטן ואחר כך מעלהו לגדולה. הרי שני גדולי עולם שבדקן הקדוש ברוך הוא בדבר קטן ונמצאו נאמנים והעלן לגדולה. בדק לדוד בצון ולא נהגם אלא במדבר להרחיקה מן הגזל, אמר לו הקדוש ברוך הוא, נמצא אתה נאמן בצון, בוא ראה צוני. וכן במשה, וינהג את הצון אחר המדבר להוציאן מן הגזל, ולקחו הקדוש ברוך הוא לראות את ישראל. זה מה שלמדנו קודם. מלכות הדערעה כעין מלכות הדרקיעה. המלכות בארץ כמו המלכות בשמיים, וכמו שדרכה של מלכות לתרגל תמיד את חילותיה אפילו בשעת שלום, כדי שיהיו מוכנים וכל אחד יהיה מומחה וזריז בתפקידו בשעת מלחמה. כך דרכה של מלכות שמיים לבדוק את הכושר של המיועדים למנהיגות, אם אכן מסוגלים לתפקידם הקשה כשיעלו לגדולה ויהיו כל צורכי ציבור מוטלים על שכמם. אז זאת אומרת, כמו שפה בארץ, לא מחכים עד שתתחיל מלחמה, ואז מתחילים לתרגל, מכינים בעת שלום את כל התרגולים, כאילו ממש יש כבר מלחמה, ושלראות אם הם יעמדו בעומס, במאמץ, ביכולות, בכישורים, להתגבר על האויב. גם בשמיים, בודקים את מי שאמורים להיות מנהיגים בעיתות שלום, כמו שאומרים, לפני שהם יגיעו להנהגה, לראות אם יהיה עליהם באמת עומס של כל העם כולו, האם הם יעמדו בצרכים, בדרישות, בשביל לספק לעם את כל מה שצריך. הבחינה שהקדוש ברוך הוא בוחן לצדיק מגלה האם השורשים שלו הם בריאים וחזקים והאם הוא ראוי. כתוב על משה רבנו שהיה מתוקן לגאולה. זאת אומרת הוא היה מוכן. הנשמה הזאת הייתה מוכנה לגאולה להיות גואל. כמו שמובא במדרש בשמות רבה. אבל הניסיון היה, האם הוא ישתמר ויראה את הצון רחוק מהגזל? רחוק מהשדות של השכנים? אם כן, זה יראה שהוא כבר מוכן למידה הראויה כדי להיות מנהיג. הוא לא ינצל את השררה לגזול מהעם. לקחת סיגרים, לאסוף בקבוקים, מתנות וכולי. זה מוכיח שכבר הגיע למידה ההכנה הדרושה, שכוחותיו התמירים כבר ראויים לצאת לפועל. אמרו חכמים זיכרונם לברכה, וירא אדוני כיסר לראות. מהו כיסר לראות? הקדוש ברוך הוא ראה שהוא שר לראות. אומר הקדוש ברוך הוא, שר וזעף לראות בצערן של ישראל. לא שר לראות את הסנה, אלא הקדוש ברוך הוא ראה שבמצרים, עוד לפני שהגיע להנהיג את צון יתרו, שם הוא שר לראות בצערן של ישראל, יצא החוצה לראות, והוא היה שר וזעף על המצב.
מבואר במדרש איך קיים משה בעצמו ויצא אל אחיו עוד כשהיה במצרים, וויתר על המעלה כבן מלך, ועזר לאחיו בסבלותם. יש סיפורים, ממלכים בשנים קדמוניות, שרצו באמת לעזור לעם שלהם. מה היו עושים? היו מתחפשים בבגדי עני, ויוצאים לשוק, לשמוע על מה מדברים הבריות, מה חסר להם, מה כואב להם, מה אין להם, וכך היו לומדים, לא שולחים שליחים, הם בעצמם. וככה יודעים מה מצוקות ופותרים אותם. לעומת ביבי דיקי, רק שיש בחירות ובמחנה יהודה, עובר שם כאילו אני איתכם, אני עמך, ואוכל גם על חשבונם כמובן, כל הכיבודים שנותנים לו, ולא משלם כמובן, לא זורק טיפים או משהו, הוא לא לארג', הוא אפילו לא שמאל. אז מבואר במדרש איך קיים משה בעצמו ויצא אל אחיו כשהיה במצרים, ויתר על מעלתו כבן מלך, ועזר לאחיו בסבלותם. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה הנחת עסקיך והלכת לראות בצערן של ישראל, אף אני מניח את העליונים ואת התחתונים ואדבר עמך. אתה עזבת את השררה שלך בשבילם, גם אני עוזב את כל השררה שלי ויורד אליך לדבר איתך. והבחינה אם יתרחק מן הגזל היא הייתה רק מכה בפטיש, אבל בזכות שהוא נסע בעולם אחד במצרים, הוא זכה לנבואה בהתגלות הקדוש ברוך הוא בסנה. וגם כאן בדבר קטן זכה במה שמצא זמן להשתתף בצערן של ישראל. ומה שעשה דבר גדול והרקת מצרי וגונן על העברי, לא נזכר בכלל. הקדוש ברוך הוא לא מתפעל ממעשים גדולים שאנשים עושים. למה? כי יכול להיות מה שהוא הרג את המצרי זה בגלל התרגשות פתאומית, ושהוא לא יכול לסבול אכזריות של המצרי כלפי היהודי. אבל זה לא מראה על שורשים חזקים בתוך הלב. מה שאין כן דבר קטן, מי הכריח אותו לעזוב את העיסוקים המלכותיים לברר את מצב אחיו בזמן שהוא לא רואה אותם ברע או בתוך הארמון? מה מטריד אותך לצאת ולחפש לראות מה קורה שם בחוץ, אם הם סובלים וכמה סובלים? למה לגרום לעצמו עוגמת נפש חינם בשעה שיוכל כמו כולם להשתמט? לא ידעתי, לא ידעתי שהמצב עד כדי כך, לא ידעתי שגרמתי לפיתורים של מיליון אנשים, לא ידעתי שהחיסונים הורגים אנשים, לא קראתי על זה, לא ידעתי. כמו השופט שאמר, לא ידעתי שיש קורונה, מה יש הנחיות נגד שעשו לעשות מסיבות? לא ידעתי, שופט. לשפוט את האנשים על זה הוא יודע, אבל הוא לא יודע שיש דבר כזה. משה סרב להשלות את עצמו בארמון פרעה וטריח את עצמו לברר את המצב על בוריו ולקחת חלק בסבלם של ישראל. אלה שורשים קטנים שמובילים לגדולות. נשיאות בעול עם הציבור, נקיות כפיים מן הגזל, לא תיקים על שחיתות, אלה בחינות שמוכיחות למי הולם כתר המנהיגות. כבר מצאנו איך שהגדולה נאבדה על חסרון הכנה בדברים קטנים, ויש מי שהפסידו את הגדולה בגלל שהיה חסר להם בדברים הקטנים. אומרת הגמרא, אליאב אחי דוד האח הבכור נדחה מן המלכות משום שהיה רק זן,
ואפילו שהיה ראוי למלוך, בכל זאת מאס אותו הקדוש ברוך הוא מחמת המידה זו. פסחים סמכבב. מאידך, יהושע בן נון זכה לגדולה בשביל דברים קטנים, שהיה מסדר את הספסלים בבית המדרש ופורס את המחצלאות, לא בגלל שהוא בן תוירה ולא בגלל שהוא ככה וככה, בדברים קטנים, בעקביות, בשיטתיות. אפילו שהיו בישראל יותר גדולים ממנו בחוכמה מיהושע בן נון, שהרי בימי אבלו של משה כאשר נשתכחו מיהושע כמה הלכות, ביקשו כל ישראל להורגו. בא עתניאל בן קנז וחידש מתוך פלפולו את כל ההלכות שנשתכחו, מה שיהושע בן נון לא היה יכול לעשות. ואמרנו שיש ספר שאומר שהוא לא היה בן תורה, והסברנו מה זה. אם במלחמות העולם, שכל מלחמות העולם, כולל מלחמת עולם ראשונה, שנייה והכל, זה נקרא מלחמות קטנות, כמו שמובא בחובת הלבבות, פרק ייחוד המעשה. אם במלחמות הגדולות של העולם, שנקראות קטנות באמת, מקפידים לשמור על הכושר של הלוחמים והכלים, על אחת כמה וכמה מלחמה הגדולה, שהיא מלחמת היצר, שעלינו לדקדק על כל פרט ופרט שלא ניקשר חלילה בעד ניסיון. וכבר אמר שלמה המלך עליו השלום, מחשבות בעצה תיקון ובתחבולות עשה מלחמה. פרש הגאון מבין לה שבעבודת השם צריכים להתייעץ עם החכמים והצדיקים ההולכים כבר בדרך השם. אבל ללחום עם יצר הרע צריך בעצמו לעשות תחבולות, ובזה לא תועיל עצה בלבד בלי תחבולות, כי היצר הרע של כל אחד תלוי בטבעו שלו, ולכן הוא צריך לאחוז בתחבולות הראויות לו לפי טבעו. זאת אומרת, אי אפשר לתת עצה כוללת לכולם, תעשו ככה וזה כולם מסתדר. לאחד יש עצלות, ליש אחד תאוות, לאחד יש ככה. אז הוא צריך לעשות תחבולות בהתאם לעצה הכללית, אבל לתחבל תחבולות שיתאימו לו לפי טבעו. זה לא מספיק לקבל עצה. ויש היצר מוכן להתפשר עם האדם ולהניח לו לקיים את המצוות כרצונו, בלבד שלא יתקן את השורשים. אתם שומעים? היצר יכול להרדים בן אדם ולהראות לו, הנה בוא אני אתן לך, אני אזרום איתך, לא אפריע לך, אני עודד אותך גם, יאללה תעשה את המצווה הזאת, כן תעשה גם את זאת, גם את זאת, גם את זאת, רק אל תטפל בשורשים שלך שהם רקובים, שם אל תיגע. אז הוא מרגיע אותך שהכל בסדר, הנה תראה כמה כל יום אני עושה מצוות, ברוך השם, ברוך השם. והסבא זכר צדיק לברכה היה נותן על זה משל נפלא, משל נפלא. ערכו חיפוש אצל סוחר, סוחר ממולח, ובאו ממס הכנסה לבדוק אצלו את הסחורות אם יש מוברחות או לא, אבל הוא היה ערום ושיתף אותם בכבוד, בכבוד הכניס אותם ואמר להם ברצון ובזריזות, הנה פה יש לי סחורה, והנה גם פה לא הייתם מוצאים, הנה יש לי סחורה, והנה פה, והנה פה. הם ראו שהוא פותח את הכל, אמרו טוב, תודה רבה, בסדר, ביי, הלכו. כמובן שהוא דילג על המקומות ששם מוסתר כל מה שמוברח, אבל הוא לא נתן להם לחפש, מה פתאום, אני אראה לך, אני אפתח לכם הכל, הנה בכבוד, בוא תראה, אתה רואה גם פה, הנה שם, אתה רואה, אתה רואה, וככה השיח דעתם עד שזהו. הסוחר בעורמתו הסיע אותם ממקום למקום אצל הסחורות המותרות והרחיק אותם הסחורות האסורות. כך עושה היצר הרע, מעסיק את האדם בחבילות של מצוות
כדי להשיח את דעתו מלהתרכז על תיקון השורש של טבעו, ועל אדם להיות ערום ביראה ולערוך מלחמה נגדו בתחבולות שונות כדי לנצחו. אתה צריך להיות כמו מס הכנסה, שהם אומרים שב שב תרגע, אנחנו מכירים את הפטנטים האלה שאתה מתלהב להראות לנו, שב, אנחנו נחפש לבד, שב, שב פה, תסתכל, זהו. ואז עוברים דבר, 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 מכסים את הכל, וזה לא צריך אותך, תודה, אל תקפוץ לי כמו עז מפה לשם. ככה אדם צריך להגיד לי, יצר רע, עזוב, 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 אל תגיד לי, הנה, עוד מצווה, עוד מצווה, עוד מצווה. תן לי לטפל בעצמי, אני אבדוק את עצמי בדיוק מה בסדר, מה לא, לאן אני נוטה, מה מפריע לי, מה אני לא מעוניין, מה אני מתעצל, מה זה, אני אבדוק, עזוב, אני יודע מה לעשות. מורגל בפי אנשים, אם לא מחפשים, לא מוצאים. תזכרו את זה, כן? אם לא מחפשים, לא מוצאים. רק אם מחפשים, מוצאים. אמנם נכון הדבר, אבל לא במובן הפשוט. אנשים חושבים שטועים להם השתדלות וחריצות בעניין הפרנסה ובעניין העולם, וככה הם מבינים. אבל אמרו חכמים זכרונם לברכה, הכל בידי שמיים, הכל הכל, גם הפרנסה, גם הילדים, גם הבית, הכל הכל זה בידי שמיים, הכל בידי שמיים. אבל מה שנוגע לרוחניות, נאמר, חוץ מיראת שמיים, זה עליך מוטל. כל השאר, אל תדאג, זה לא בעיה שלך, זה הכל בידי שמיים. וגם אמרו, יגעת ומצאת, האמן. החוכמה היא לדעת, איפה שמים את הדגש, באיזה שטח ראוי להקדיש את מיטב המאמצים, כדי לראות פירות בעמלו. אז רוב האנשים עושים את ההשתדלות בחומריות. והם אומרים, מה זה? אם אין אני לי, מי לי? אם אני לא אעבוד, אם אני לא אדאג, אם אני לא... מי יביא לי? ומה עם הרוחניות? השם יעזור, השם יעזור. מה אני אעשה? אתה יודע כמה יש לי מטלות על הראש, כמה חובות, כמה דברים, כמה תשלומים, כמה זה? אז אני לא מוצא מספיק זמן ללמוד. השם יעזור, השם יעזור. ואיך צריך להיות? תגיד, מה המצב שלך החומרי? ברוך השם, השם יעזור, השם יעזור. ומה עם הרוחני? אם אין אני לי, מי לי? מי יעשה? מי יביא לי את העולם הבא? אם אני לא אעמול בשביל העולם הבא, מי יביא לי? זה הדרך הנכונה. אבל יצר הרע יודע להפך את היוצרות. ואנשים מתעסקים בהבלים ומפסידים. גם הם לא מקבלים את מה שהם חושבים לקבל, כי הם לא יקבלו יותר ממה שנקצב. והם עמלים לריק ולרוח. ומה שהם אמורים היו להשיג ברוחניות, הם לא משיגים, כי אין להם זמן. אז תלוי במה משקיעים. וזה מהפטנטים של יצר הרע, להדאיג את האדם על מצבו החומרי העולמי, ולא להדאיגו על הרוחני. כי אומר, יש עוד זמן, אני כרגע בחובות, אני רק אצא מהם, אני תופס את הספר, אני יושב, גמרנו. די, די, זה כבר עשרות שנים אני ככה, די. מה אתה עושה באמריקה? באתי לשנה, כמה זמן אתה פה? 28 שנה. מה קרה? למה נתקעת? מה אני אגיד לך? אמרתי רק זה, אני גומר, אני כבר בא. זה, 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 זה. ועד עכשיו תקועים שם 7 מיליון. נעצר על אלוף או לא אלוף? אלוף מגדל. זו רומי. זאת אומרת, אדם צריך לדעת, צריך להנהיג, לא רק את הציבור, לפני שאתה צריך להנהיג את הציבור, אתה צריך להנהיג את עצמך. אם אתה יודע לנהוג בעצמך כראוי, אז יש סיכוי גם שתוכל על אחרים. אבל אם אתה את עצמך לא יכול, לכן נאמר על יוסף הצדיק, שהוא זכה למלכות 80 שנה על כל העולם, זה בגלל שהוא מלך קודם כל על עצמו.
הוא מלך על כל עבריו, כמו שמביא המדרש. בגלל שהוא מלך על עצמו, היה מלך אמיתי. פרעו היה מלך שהעם בחר בו. כשלא מצא חן בעיני מה שהוא רוצה לעשות, הוריד אותו מהכיסא 3 חודשים. הוא לא היה מלך בזכות עצמו. העם המליך אותו, העם הוריד אותו. אבל אף אחד לא הוריד את יוסף. יוסף נשאר עד יומו האחרון מלך, כי הוא היה מלך אמיתי. הוא מלך קודם כל בעצמו, ואחר כך הוא מלך על אחרים. אלה מתכסיסי ההנהגה והמלוכה, שאדם צריך לדעת בדיוק במה בוחנים בשמיים. ובשמיים, גם בעיתות שאתה עדיין לא כלום, לא בחרו בך עדיין למנהיג, בודקים שמה את השורשים. מה עם השורשים? אתה תעמוד בגזל? אתה תעמוד בכל הדברים? אתה תהיה נושא בעול עם חברך? אתה תדאג אפילו לבעלי חיים? אתה תדאג בקטנות שאף אחד לא רואה, שאין פרסום ואין שום הנאה? אם שם אנחנו נראה אותך סימן שהשורשים טובים ויפים, אז יש לך את הסיכוי להיבחר. רבי חנניה בן עקשיא אומר, עושה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפי כוחר בו תורה ומצוות שנה אמור אדנו אבס למען סלווה יחדיל תורו ויעדיל. אמן.